כן, תמיר מורג, שלום לך. הבין שעברת חוויה לא נעימה עכשיו. כן, בסדר, אנחנו בסדר. בוא נגיד ככה, כשתוקפים אותך, זה טקס החניכה שלך שאומר שהתקבלת באופן רשמי לערוץ 14, אז גם היום אני עומד כאן, ומישהו שלא שייך לדעתי למשפחות, צלם, אנחנו עדיין לא יודעים אם צלם עיתונות או לא, אבל הייתה לו מצלמה גדולה על הכתף. כן, אנחנו רואים את זה תוך כדי. נכון, והוא מתחיל לקלל ואומר את הדברים הרגילים, חילת המין האנושי וכל מיני דברים על הערוץ וכולי, ואז גם אני מוציא את הטלפון שלי ומתחיל לצלם אותו, והוא מחליט שזה לא מתאים לו, כי כנראה חופש צילום וחופש ביטוי זה דבר חד צדדי, אז הוא פשוט מעיף לי את הטלפון מהיד. יש לנו תמונה, אפשר ל... אני מבקש מהבמאי, תעצור לנו את התמונה, שאם תוכל אחרי זה, שנראה מי זה, מי זה, מי זה הבריון. כן, תמשיך לדבר, תמיר. כן, אני לא נוצרי, אני לא מאמין בלתת את הלחי השנייה, ולכן אני גם מתחיל להתקרב אליו, מהר מאוד שמה אנשים חוצצים בינינו ומפרידים, לוקחים אותו משם, באמת מרגיעים אותו, בני המשפחות מרגיעים אותו, צריך לומר, האנשים האלה ש... תופסים טרמפ, מצטרפים, כן קראו להם, לא קראו להם, אלה לא בני המשפחות. אנחנו רואים אותו, תוך כדי שאתה מדבר, זה הבחור השני עם המצלמה, זה הבחור שתקף אותך. אוקיי, חוזרים, תמיר, מה קורה עם הצהרת המשפחות? מתי אנחנו אמורים לקבל טקסט? כן, אז יכול לקחת עוד זמן, אני מקווה שלא עוד הרבה, אבל נכנסו לפגישה לפחות 115, לפי חלק מהגרסאות יותר מזה, ואתה מבין שזאת פגישה מאוד מאוד טעונה, שבה בוודאי כל אחד שיש לו שם בן משפחה חטוף רוצה להשמיע את שלו. בני המשפחות יושבים עם, לא רק עם שלושת חברי קבינט המלחמה, אלא גם עם המשקיפים בקבינט ועם היועצים שנמצאים שם, כך שהשיחה הזאת, זאת בעצם ישיבת קבינט מלחמה, אנחנו ראינו ישיבה עם הרבה פחות משתתפים שכבר נמשכו 4 ו-5 שעות. הפגישה הזאת התחילה ב-9 במקום ב-8, בגלל שהיה איזשהו סיפור עם קושי להכניס את כולם. לטענת בני המשפחות זה היה מכוון, לטענת לשכת ראש הממשלה זה לא היה מכוון, אבל יכול להיות שאנחנו נצטרך לחכות עוד זמן ממושך עד שיצאו בהצהרה. אנחנו לא יודעים להגיד לכם כרגע מתי בדיוק זה יקרה. תמיר מורג, תודה רבה לך, שמור על עצמך, ושוב, כמובן, כאמור, זה בן אדם אחד, זה לא משפחות, נגיד את זה, נגדיר, לא משפחות החטופים, שלא מתגבר על השנאה שלו, עבודה עיתונאית של ערוץ 14, אבל אנחנו, אבל כן. זה...